מה המקור לאיסור יציאה מהארץ לצורך הנאה? כתוב בתורה. וישבתם בה. הוא צריך לשבת בה. ולא במקום אחר. אמנם, אם זה זמני, משמע שזה איסור דרבנן. אבל גם איסור דרבנן אסור. ברמב״ם, מלכות מלאכים, פרק ה' בסוף, מותר לצאת רק כדי ללמוד תורה, אם אין בארץ ישיבות. לישא אישה, אם אין בארץ למצוא אישה, ולהסיל מן העקום. יש לו רכוש בחוץ לארץ, כדי להסיל אותו, הוא צריך לנסוע לשם. נגיד שהפולנים תפסו את הבית שלו כשהוא היה מחנה השמדה, עכשיו הוא צריך פעילות משפטית. התוספות אומרים, עבודה זר י"ז עמוד א', שאפשר לכל מצווה. לאו דווקא שתי המצוות האלה, שהן מצוות אדירות, אלא בכל מצוות. גם בשולחן ערוך נפסק ללחות חול המועד. מי שנסע לחול וחזר בחול המועד, אסור לו להתגלח, אלא אם הוא נסע למצווה. אבל הוא אומר שם, אבל לא אם הוא נסע לטיול, שאין בזה היתר, לכן אסור להתגלח. הוא מביא את זה דרך אגב, הלכות גילוח. אז אנשים המציאו דבר, אני נוסע לחול כדי להתפעל מהיצירה האלוקית שם, אז זה מצווה. על זה אומרים בשוק מחנה יהודה, אתה עובד עליי. ועושים ככה בעין. לא לספר סיפור. ומעשה בעיתון של איזה עיתוני שבת, איך קוראים לזה? עלונים. עלוני שבת. עלון שבת אחד, הרב אליהו כתב, אסור לנסוע לחוץ לארץ לטיול. זה החלק העליון של העמוד. חלק תחתי של העמוד, ארגון זה, טיולים בחוץ לארץ, כשר וזה וזה. אז אחד תמים כתב להם, זה סתירה בין חלק עליון של אדם, חלק תחתון של אדם. אני לא, אין סתירה. זה מחלקת הלכה, זה מחלקת הפרסום. הכל מתורץ. בסדר. קיצור, וגם לצורך מצווה, ראינו, לא כולם מתירים, הרמב"ם לא מתיר לצורך מצווה, רק שתי המצוות האלה, הוא להציל מן העקום. טוב, להציל יהודים שיעלו לארץ, מה? להציל יהודים זה לא פחות, זה יותר מאשר להציל כסף, בסדר, זה נכלל. הוא מעשה באחד שאחיו באמריקה הודיע לו שיתחתן עם גויה. אמר, זה חמור מאוד, אם אתה עושה את זה אני ברוגז איתך, אני לא בא לחתונה. ואם אני מתחתן יהודיה, אתה בא לחתונה. טוב, נפרד, הודיע לו אני מתחתן עם גויה, אתה מוזמן לחתונה. טוב, הלך לרב אלישיב וקיבל ברכה. אמר, אסור לנסוע בשביל החתונה. מה, הוא יכול להתחתן בלעדיך? זה מצווה, מה מצווה? יכול להתחתן, אבל הבטחתי לו.
לא הייתה צריך להבטיח לו, אל תיסע. טוב, קיצור, מי שמת לנסוע לחוץ לארץ, לטיול, ייסע. משלחות בני עקיבא, או לאסוף כסף לישיבה. לא אכפת, אם הוא נוסע לאסוף כסף לישיבה, יסתכל בחלון, יראה את הנוף היפה. כן, כי זה מצווה. לראות פני חברו זה מצווה. אבל הכוונה שהוא באמת חבר, והחבר צריך אותו, והוא נוסע רק בשביל זה. נוסע, רואה פני חברו, יום, יומיים, שלוש, ארבע, חוזר. אבל זה לא תירוץ, זה פשיטת התוספות. מצווה. האם לנסוע לחוץ לארץ זה הרבה כסף? אתה נוסע, אבל אם הוא נוסע רק בשביל לראות פני חברו ולא עוסק בשום דבר אחר, אז אני יודע שזה אמת, כי הוא מוציא על זה הרבה כסף. טוב. למה להגיד שללכת לנופים שם זה לא אמיתי? למה לא אמר שזה לא אמיתי? כי זה לא אמיתי. אמרתי, תשאל בשוק מחנה יהודה, יגיד לך, אתה עובד עליי, נו באמת. מה זה היום רואה לראות נופים? אפשר לחשוב שפה אין נופים. כל שנה מגיעים פה 11 מיליון תיירים. הסינה, סימן שיפה פה. בדקתי, יפה. אפשר לספר לנו סיפורים שבשביל זה הוא נוסע. שיהיה לו הזדמנות להודות לשם. אין לו הזדמנות להודות לשם, לא. אין על מה להודות לשם. שונה מארץ. מה? זה שונה מארץ, זה מקומות אחרים. הוא טוען שהוא נוסע כדי לראות פילי הבריאה להודות לשם. וכל הדברים האחרים, אתה מודה לשם? שאתה בריא, שיש לך תורה, שיש לך מצוות, שיש לך אוכל, וזה עוד נוגב. על זה נאמר בצפון אפריקה. בסדר. ואצל האשכנזים. טוב. לא הבנתי מה מצווה בלראות מחברו. חסד, עושה חסד לחברו, משמח את חברו. אז הוא יכול גם לטוס להתנדב שם בגמח. מה? הוא יכול גם לטוס להתנדב שם בגמח שבוע, אז הוא לא מתחת במצווה. אז אמרתי, אם זה גמח, זה מצווה, הוא יכול לנסוע, אבל שלא יספר סיפורים. אז אחד נוסע לאסוף כסף מהארץ, בחוץ לארץ, בשביל דבר חשוב, גמרא, ישיבה, בסדר, זה מצווה. מה? קברי צדיקים, בשו"ת משפט כהן, בסוף, הוא אומר, אין מצווה לבקר בקברי צדיקים. יש מעלה, אבל אין מצווה. אם היה מצווה לבקר בקברי צדיקים, היה צריך לומר לנו, אתה צריך לבקר פעם בחודש, פעם בשבוע, פעם בשנה. הביקור צריך להיות חצי שעה, שעה. אין כלום בדבר הזה. ואתה גם רואה שגדול ישראל לאו דווקא מבקרים בקברי צדיקים. ולכן אי אפשר לצאת בשביל זה. הוא אומר, הוא מביא שדה חמד. שאמר שזה מצווה, קברי צדיקים, ואפשר לבקר שם. אבל המסתכל בשדה חמד עצמו, בפנים, הוא לא אומר בסגנון הזה, הוא אומר לא לנסוע. אבל מי שנוסע לקברי צדיקים, טוב, נו, דיעבד, אפשר, וזה לא למחות בו. אז יש הבדל אם זה סגנון לא למחות, או לחתרילה לנסוע קברי צדיקים. ועל זה נאמר, המבלי אין קברים בארץ ישראל. אברהם יבינו, יצחק אבינו, יעקב אבינו, שרה, רבקה, רחל ולאה. זה לא מספיק. הוא צריך קבר של איזה תלמיד חכם גדול. נו באמת. לכן, רבי נחמן
הוא אמר, מי שיבוא על קברי וייתן חי רוטל, לא זוכר, אני אוציא אותו מגיהינום. אבל חסידי ברסלב בארץ, הוותיקים, יש בית כנסת גדול במאה שערים, הם לא יוצאים לחוץ לארץ. אבל רבי נחמן אמר, הוא אמר את זה למי שגר בחוץ לארץ, אבל הוא לא אמר שנצא מן הארץ בשביל זה, הם לא יוצאים. גם חסידי ברסלב, נחמן, גם הם לא יוצאים לחוץ לארץ. זה בשביל מי שממילא גר שם. אבל הוא יוציא אותי מגיהינום, אל תדאג. גם אברהם אבינו יכול להוציא אותך מגיהינום, אפילו כתוב בספר הזוהר, שאברהם אבינו חוסם שערי גיהינום שלא תיכנס. רבי נחמן, אם נכנסת הוא מוציא, אברהם אבינו חוסם שלא תיכנס, אז יותר טוב אברהם אבינו. כן. זה נכון שאם אשתך מאוד לוחסת עליך לנסוע, אתה יכול לנסוע? זה משהו אחר, זה... זה כמו חברו, עושה טובה לחברה שלו, שזה אשתו, היא רוצה, בלי זה היא מתה. על פי רוב עושים פשרה, תיסי עם חברה. זה איסור. מה? אם מישהו אומר לך, בוא נעשה עבירה ביחד, אתה אומר, יאללה, בסדר, איך אפשר? לא הבנתי. אני אחלל שבת בשביל שלום בית. אדם אומר לך, בוא תאכל איתי טרף, לא. אני רוצה לאכול טרף, אז תאכל בלעדי. אתה רוצה שאני אבוא איתו? מה? אתה רוצה שאני אבוא איתו לאכול טרף? למה אתה יכול לתרב? הנה, רחמנות על הבריאות, מה אתה עושה? וזה עבירה, אבל אני יכול ללכת לתרב? על זה נאמר, שחרר, שחרר. היא מתה על זה, היא רוצה את זה. הרי מותר לנסוע בשביל חבר. אז גם זה חבר. מה לי לבקר חבר שנמצא בחוץ לארץ? מה לי ללוות אשתי חברה שלי לשם? אם חבר אומר לי בוא נסע לחול, בא לי שצא לי לחול. מה זה? אתה מדמה חבר לאשתך. אני אמסור את זה, אמסור את זה לאשתך, אלא אם כן תיתן לי שוחד. פלוס מה, מה שוחד? לא באמת, לא, זה לא. מותר לתרום בשביל כיבוד הורים? כיבוד הורים כן, אם הם לא יכולים לבוא לפה. אם הם פה והם נוסעים והם רוצים שתבוא איתם? אז זה שייסו לבד, הם לא יכולים לנסוע לבד. אשתו זה משהו אחר, היא לא רוצה לנסוע לבד, היא לא רוצה עם חברה. מה, אתה תפקיר אותה, לא יכול לו. בשביל אשתך אתה צריך לרדת לגיהינום. מי ירד בשביל אשתו לגיהינום? זה סיפור של היוונים העתיקים. הרקולס, הרב. מה? הרקולס. לא, זה לא הרקולס. מי? זה לא הרקולס. המיתוס של... לא משנה. אשתו ירדה לגיהינום. לא לגיהינום, לשאול. לשאול. תחת החופה. נחש, נשך אותה. וירדה לשאול, אז הוא ירד לשאול להביא את אשתו. ושם מסוכן, יש חיות טרף, כלבים נוראים, והוא ירד. אבל אסור לך להסתובב. אז הוא באמת נכנס לשאול, מצא את אשתו, הולך, היא הולכת אחריו וכולו וכולו, החליקה, הסתובב, נעלמה. איזה טרגדיה, איזה טרגדיה. אבל הנה, הוא ירד לשאול היווני הזה. שאול זה מדורי המתים. לא בקיא ביוונים, לא יודע אם זה גיהינום או גן עדן. שאול ירד לשאול, איך קראו לו? לא זוכר. מה? מידס. איך? מידס אולי? מידס. אורפאוס. הנה, כולם,
אין לכם שום השכלה, רק יודעים מה מברכים על בננה. זה אורפאוס. ועל זה כתבו הרבה ספרים ותיאטרון ועניינים. אורפאוס. זה נקרא אורפאוס בשאול. אז אם אורפאוס יורד לשאול כדי להוציא את אשתו, אתה לא יכול לנסוע עם אשתך לחול? נו באמת, תתבייש מאורפאוס. שלא היה קיים, זה. אתה מאמין לסיפור הזה שירד לשאול? אני לא מאמין, אבל... כי אפשר ככה לרדת לשאול. אם כי... היה הרב, חתן, חדש, תלמיד חכם. בתפילה, במקום להתפלל, הוא לומד. ולא רק זה, אלא יש לו חידוש, הוא אומר למי שתראה את הרבות. תראה מה שכתוב פה, דרך וזה גבוה עצור. ניגש אליו השמש הזקן ואמר לו, נו, נמשיך. אמר לו, נו, נמשיך. נתן לו סטירת לחי. שרוריה, איך השמש, מעז לתת סטירה לתלמיד חכם ובפני כולם, בית הכנסת, חתנו של הרב, דין תורה. על ביזיון תלמיד חכם. אמרו לדיינים, מה יש לך לומר? הוא לא אמר כלום. העיניים שלו הראו פחד. אמרו לו, ודאי יש דברים בגו, ספר. אני הייתי שמש של הרב הקודם שרצה להתיר עגונה ולא היו הוכחות. הוא אמר, הבעל מת. אני לא יודע איפה הוא. הוא אומר, הוא בשאול. מחר שנינו יורדים לשאול כדי למצוא אותו ולהעיד שהוא מת. תביא חבלים, שם יש חור באדמה, יוצאים עדים וזה אשן, יורדים לשאול. הביא חבלים, ירד עם הרב לשאול. חיפשו בכל מדור. יש הרבה מדורים בשאול. כל ישיבה, מדור וזה. אומר, הנה הגיע למקום. יש אנשים עם טלית ותפילין, מתפללים. אחד, אחד. מסתובב אל השני, נזרק 400 מטר. זה העונש של המדברים עם חברים בתפילה. עוד מדור בשאול, תלי, תפילין, פללים, פתאום פונה לשני, שיניים נתקעות לו. זה אלה שמדברים בקריאת התורה. בסוף מצאו, התירו את העגונה. ככה הוא סיפר לבית דין. הבית דין הסתכל עליו די נבוך. אמר, בסדר, בסדר. ואמר, ראיתי את החתן של הרב מדבר. כל המחזות שלי הזדקחו לפני עיניי ואמרתי, לא, לא, לא. הסתכלו עליו. שחררו אותו הביתה. מאמין, מאמין לסיפור הזה? שהוא ירד לשאול עם חבלים, לא. אבל שזה מה שקרה בבית דין, יכול להיות. אבל אל תתחיל את הסתירות למי שמדבר. אז הוא גם ירד לשאול, לתיר עגונה. נכון. זה יותר יפה מאורפאוס. לא, גם זה בסדר, אורפאוס. כן, מי עוד רצה לשאול על השאול? כן. כל הרבנים והאנשים שעושים שבתות וחגים ומלונות בחו"ל, אין איזה שום היתר, שום לימוד זכות? כן, הם אומרים, זה לראות פילי הבריאה. לא, סתם שבת פסח ב... אבל, לא, אתה שואל איזה תירוץ יש. שבת פסח. אי אפשר למצוא לזה תירוץ. לא, ושבתות, וזה כשר, וזה מהדרין, וזה וזה. לא יודע. לפי הרמב״ם, רק ללמוד תורה לישא אישה. ובדקתי, יש פה ישיבות, יש גם בנות. ואם זה לפי שיטת התוספות מצווה, אין בזה מצווה. הקיצור, על זה נאמר תימה. תדיל אדם לתת את הדין על כל מה שאתה ליהנות ולא נהנה. כן, כל דבר נספור מצווה. כבודו אכל כל מה שיש לזה. אני יודע. כל מה שראו עיניו ולא נהנה זה ירושלמי.
זה מובא במסילת ישרים, בפרישות. צריך ליהנות ודברים. אבל זה מהדברים. אז מה, עכשיו אתה... אז יש שני פירושים. א', תאכל פעם בחיים שלך גויאבה. עשירית גויאבה, שזה דבר שני, שעולה ממסילת ישרים, זה מה שנצרח באמת לאדם. אבל לא... עכשיו כל ההנאות שבעולם אדם יתיר לעצמו. למה אתה אומרת לאשתו, למה אתה מסתכל על השכינה? כל דבר בעולם שאדם יכול ליהנות ולא נהיה ייתן את הדין. אתה יודע, אתה תיתן יד את הדין ותן לו סתירה. ככה זה... זה לא... הכוונה שאדם לא יסתגף. אם יש לו אפשרות. אבל אפשר, מה עכשיו? נרדוף הנאות. ככה הוא מתארץ בסלט ישרים, על פי הגמרא, תענית, כן. אולי באמת זכות על כל אותם ארגונים שמארגנים תקנים לחו"ל, שאותם אנשים שבאים גם ככה יצאו לחו"ל לפחות, שזה יהיה עם תורה וחינה, נקרא לכל אותם? לא יכול להיות, אבל זה... בכל זאת דחוק. הרי זה מיועד לאנשים ירי שמיים. אנשים ירי שמיים לא ייסעו לחוץ לארץ ואוכלו תערף או דברים כאלה. יש מספיק ארגונים עסוקים בזה. נכתבה ספרות אדירה. של חסידי ברסלב, לא לנסוע לחול. חוברות שלמים, לא לנסוע לחול בשם רבי נחמן. זה לא נכון. טוב, בקיצור, יש עוד אפשרות לנסוע לחול. במסגרת צהל. אז אני הייתי במצרים, במלחמת ששת הימים, הבאתי שלל, מצאתי בקבוק בירה ריק. אבל היה כתוב מצרית, הבאתי, כדי להראות. מה, איפה עוד הייתי במסגרת צהל? באיראן במסגרת צהל? איפה עוד הייתי? וגם במסגרת בני עקיבא. הייתי באנגליה, בשוויץ, באיטליה, ועוד, שאני לא זוכר. טוב, זה מצווה, בני עקיבא. מה מוגדר חול? נגיד, עבר מזרחי, סיני... עבר הירדן יש שתי בעיות. א', זה לא מדינת ישראל. ודאי זה ארץ ישראל. וגם סיני, זה ארץ ישראל. אבל זה לא מדינת ישראל. כי דוד אמר, כל היוצא בחוץ לארץ, כי לא בדבר זרה שאמר דוד, כי גרשון היום מסתפח בנחלת השם, לומר, לך עבוד אלוהים אחרים, וכי אמרו לו דוד לעבוד אחרים, אלא כל יוצא לחוץ לארץ כעובד עבודה זרה. אבל לאן הוא יצא? לגת. קריית גת זה חוץ לארץ. אל תגיד את זה למישהו מקריית גת, אם אתה רוצה לחיות. ודאי זה ארץ ישראל. אבל אז היה תחת שלטון פלישתים, אז זה כעובד עבודה זרה. ב', יש אזהרות כל הזמן של המל"ל. מל"ל? מועצה לביטחון לאומי? מה? אל תיסעו לשם, מסוכן. עלול להיות פיגוע טרור. והיו פיגועי טרור. בסיני. כשיש פה פיגוע טרור, מיד צה"ל בא, מציל וזה. אני מכיר אחת שהיה פיגוע טרור, דממה, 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 עד שיהיו לי הכוחות, היא מתה. אם זה היה פה, מיד היו באים, אדם, מכיר אותה, בחורה הזאת. היא אחות חתני. עד היום הזה הוא מרוסק בשבור. לכן, זה מסוכן שם. עכשיו, בשביל טיולים לא נכנסים לסיכונים. בשביל צהל, כן, פרנסה, כן, מצווה בלית ברירה, כן. אבל בשביל טיול והנאה לא נכנסים אפילו לספק ספקה של סכנה. לכן, לא לטייל. פעם היה... איפה זה מוזכר בנביאים? בספר מלאכים. הסלע. מי כבש את הסלע? אחד ממלכי ישראל,
מה? המציאה. המציאה, את הסלע. יש אומרים זה הסלע האדום. או, סלע האדום, האדום. היה סלע האדום, ואנשים הלכו לשם, וזה היה המבצע. להיכנס לירדן אל הסלע האדום ולחזור, ואסרו לשיר את השיר הזה. זה משך אנשים לשם. מעבר להרים ולמדבר, אומרות האגדות יש לו מקום. מה זה אומרת מהסלע? וקוראים לו סלע אדום, מה? משהו כזה. אוי, סלע אדום. אנשים מתו, אז נפצע. כל בחור שלא הלך לסלע אדום, לאו שמי בחור. לא התקבל, לאו ישיבה, לא, זה, לא. אין מה לדבר. אז הם מטורפים. היה מסוכן. כן. טוב, עד כאן. אומרים אלא, איש מי, שאלה אדם, איש ממנו או לא חזר. מה? משהו כזה, איש ממנו לא חזר. ואני אחזור, נו, איזה משיגי. האם היום אנחנו יכולים לעשות דבר כזה כמו ש... נגיד אז בתקופת השופטים, בהתחלה עשו ערי מיסים, נתנו לגויים לגור בארץ. אתה שואל, שלמה המלך נתן 10 ערים למלך לבנון? אפילו עוד לפני שלמה המלך, בתקופה שבדיוק אחרי פטירת יהושע. אז מה עשו? יש שם ערי מיסים, לא? היו ערי? ערי מיסים שיש. ערי מיסים? כן. איפה היו ערי מיסים? בארץ ישראל. היו ערי מיסים לארץ ישראל, אז מה הבעיה? זה בארץ ישראל? ישבו פה גויים. נושא שלמה המלך. כתוב הרבה ישראל כבר בנהל. זה לא שהעיר שייכת לו נסיגה משטחים. התוצרת שייכת לו. התוצרת של העיר הזאת שייכת למלך לבנון, תמורת מה שהוא נתן לנו, זה וזה וזה. אבל מה זה קשור לנושא? זה לא קשור לנושא. זה שאלה טובה, כמו זה. טוב, עד כאן היום. טיול לחול וחול וחול. יש אנשים בארץ, גם ילדים ילדות, אף פעם לא יצאו לחוץ לארץ, לא לחתונה ולא לשום דבר ולא לשום מצווה ולא לשום ביקור חולים וכלום. ישך כוחם. טוב, עד כאן היום בעזרת השם. אל תיסו לחול. לסוף כסף לישיבה אפשר. כבר לא נשים לאכול לסוף כסף. מוכל טובות.